טוב, הגענו לטרמה, סתם עוד לא, אנחנו עכשיו בתחנה. כמו שאתם רואים, יש פה תחנה לנסיעה חינם, שטלים ישירות לטרמה וגם חזרה כל שעה או שעה וחצי. אתם יכולים לבדוק או בתחנה יש פה שעות, או באתר שלהם שאפשר לראות את השעות לאוטובוסים שיקחו אתכם לטרמה. הגענו עכשיו לטרמה, מקום נראה ממש יפה. בואו נראה מה קורה בפנים. המקום חולק לשלושה מתחמים. פה למטה זה נקרא דה פלם, מקום מדהים. יש פה בריכה עם בר משקאות, אפשר לצאת החוצה תחת כיפת השמיים. יש פה סאונה רטובה. פה איפה שאני נמצא עכשיו זה אליזיום. פה יש כל מיני סאונות יבשות, רטובות, מסאז' ועוד כל מיני דברים. גם מסעדה יש פה בקומה הזאת. ויש מקום נוסף שהוא פה מאחוריי ואתם לא רואים את זה עכשיו, וזה הגלקסי. שם יש את כל המגלשות מים לילדים, בריכות לילדים, גם למבוגרים, דברים שאני גם אהבתי. ובואו נראה איך נראה המקום. במתחם מאחוריי יש פה המון סאונות יבשות. יש פה גם מקום עם זרמי מים ממש חזקים, טוב אחרי הסאונה. ואם מעניין אתכם לראות את הקולנוע הכי רותח בעולם, זה המקום הזה. יש פה סרט שרץ בזמן שאתם יושבים בסאונה. אתם יכולים פשוט לצפות, לשבת וליהנות. אסור לי יותר מדי לצלם פה אנשים, אבל אפשר לראות כמה המקום הזה נראה כמו גן עדן. אמרתי תחת כיפת השמיים, תראו איזה מקום יפה, יש פה אגם גדול. יש פה מעבר לאגם אזור מאוד יפה להשתזף בשמש, או סתם מקומות לשבת, להירגע, לנוח. אני רוצה לתת כמה דגשים, דברים שאני ממליץ למי שמגיע לפה.
דבר מאוד חשוב, בטח ראיתם בהרבה אתרי אינטרנט, הם מאוד מאוד מקפידים שתביאו איתכם כפכפים, בגד ים ומגבת. אם אחד מהשלושה האלה אין לכם, תצטרכו לקנות פה ותשלמו על זה ביוקר. אנשים לא יודעים, אבל המחירים פה ממש, הם פשוט מנצלים את זה שאנשים לא מביאים את הדברים שהם דורשים. לדוגמה, אחד מאיתנו היה צריך לשלם מעל 70 לי לבגד ים, שזה מאוד מאוד יקר לעומת מה שראינו פה בחנויות. דבר נוסף זה כפכפים, מגבות, זה מאוד מאוד יקר. ממליץ, עדיף, אם לא הבאתם מהארץ, תקנו בכל חנות, כי אתם לא רוצים לבזבז סתם כסף. בנוסף, יש פה מחירים, אם שמתם לב באתר, מחירים לכל מתחם, יש לו מחירים שונים משלו, שזה הבדלי מחירים זול יותר, בינוני, יקר יותר. תבדקו לפני כן אם אתם באמת רוצים לשלם, כי דברים שלדוגמה לא שמנו לב באתר, לי לא הפריע, אבל אם לאנשים חשוב להם, התשלום בימי חופש של הרומנים הוא לפעמים יותר יקר, שזה דבר מאוד חשוב. בסופי שבוע גם יותר יקר, זה אומר שבת וראשון. עוד כמה דברים מאוד חשובים, שהם מביאים לכם את השעון הזה. השעון הזה עובר איתכם בין כל מתחם למתחם, אם אתם רוצים להיכנס, לצאת, כל מקום. זה גם סוג של נעילה. פתח לי את הארונית, ככה אף אחד לא יכול לגעת לכם בדברים, אתם נועלים את זה עם שעון שיש רק לכם, ככה לשמור על כל הדברים. וגם אתם יכולים לשבת פה בבר, לשתות מה שאתם רוצים, אתם משלמים עם השעון. זה סוג של כמו כרטיס אשראי, שאתם פשוט משלמים ביציאה על כל מה שהוצאתם עד עכשיו. זה קצת מפתה, אם מישהו באמת רוצה לחסוך ולא לבזבז, כי אפשר להוציא עם זה הרבה, תחשבו על זה. כמו שראיתם, הגענו לפה עם אוטובוס שטל שהוא חינמי של המתחם עצמו, של התרמה. אתם יכולים לראות לפי תמונה שלהם, רשום גם על האוטובוס, אבל שימו לב שאתם רואים בתחנה את הקו 300 או לא זוכר את הקווים שיש להם. חייב להיות על האוטובוס תמונה של התרמה וגם כיתוב גדול, וגם האוטובוס אמור להיות יותר חדיש, לא צריך להיות תשלום, אז זה מאוד מטה לפעמים, שימו לב לזה. המקום בסך הכל מאוד מאוד יפה, מאוד כיף, חווייתי לילדים, למבוגרים, לכל אחד באשר הוא. כמובן אני פחות יכול לצלם בתוך המים, אני אנסה מה שאפשר, הם פשוט לא מסכימים לצלם אנשים, אז אני אשתדל לא לצלם אנשים אחרים. ממש שווה, ממליץ על זה בחום, באמת. ויאללה, טיול הבא.